שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בסרטון דילמה יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, וכמובן לפני הכל נאחל הצלחה לכוחותינו האמיצים, חיילינו, החלמה לפצועים, ושבו בנים ובנות גבולם לחטופים, ותנחומינו למשפחות השכולות. לפני 4 שנים באיבנט מגניב, טסלה חשפה את הסייבר-טראק שהפיל את הלסתות של כל עולם הרכב, ובאותו לילה אני הזמנתי ב-$100 את הטסלה סייבר-טראק שנמצאת מאחוריי, ו4 שנים אחר כך, כאחד מהמזמינים הראשונים, טסלה בישרה לי הבוקר באימייל, משה, אתה מוזמן לעשות קונפיגורציה לטסלה סייבר-טראק. אוקיי, כמובן שזה ה-Foundation Series, זה מה שנקרא הרכב הבסיסי, לא בסיסי, כלומר, עם כל מיני דברים. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו, ואני זקוק לעזרתכם, ויש לי הרגשה שאני יודע מי יגיד לי מה, כי אני מכיר אתכם, לא באופן אישי, אבל בואו נעבור על מה שנקרא pros and cons, דברים החיוביים ודברים השליליים, ונעשה את זה ביחד. אז בואו נעבור על הדברים החיוביים. קודם כל, אני ראיתי את הסייבר טראק בניו יורק, אבל לא יכולנו להיכנס או לגוע בה. לפני שבועיים הייתי בטסלה סנטר בפרמס, ניו ג'רזי, צפון ניו ג'רזי, ונכנסנו וישבנו, אני ואשתי, והייתי בתוך הבגאז' והייתי בטסלה ובהגה והכל, ועשיתי על זה כמה סרטונים. זה פשוט חללית, זה טנק שרמן, בלי צריח ובלי תותח. זה פשוט לא יאומן. Anyway, בוא נעבור על הפרוז, מה שנקרא. קודם כל, דבר ראשון, מקבל את זה עכשיו. תוך חודש וחצי, חודשיים מקסימום, אתה מקבל את זה. דבר שני, בניו ג'רזי, איפה שאני גר, אין מס קנייה ואין מס ערך מוסף על רכבים חשמליים. עכשיו, חוקים משתנים כל הזמן, אז might as well take advantage, אוקיי? אז זה כמובן, זה דבר מאוד מאוד חשוב לחשוב על זה, אבל יש עוד הרבה דברים שאני בעצמי אפילו לא חשבתי עליהם. אז הנה הם. המחיר, נדבר על המחיר אחר כך, המחיר הוא $100,000, נעבור על זה אחר כך בצד השני של הסרטון. דואל מוטר, אוקיי, שני מנועים, הטווח הוא 318 מייל, 511 קילומטר בצמיגים האלה, מה שנקרא מטאי, זה צמיגי שטח, ויעלה ל-340 מייל, שזה 547 קילומטר, אם אתה שם מה שנקרא את ה-All Season Tires, שאתה תוכל לקנות אותם במהלך השנה, אם אתה רוצה. המהירות מ-0 עד 60 מייל, שזה 96 קילומטר, 4.1 שניות, בוא נגיד 4.3 שניות, 0 עד 100. יש לך 112 מיילס טאפ ספיד, שזה ערך, אני יודע, 180 קמ"ש, משהו כזה. Right? 600 כוחות סוס, הנסיעה זה 11,000 פאונד, שזה 4,989 קילו, אוקיי? Okay? עכשיו, מה אתה עוד מקבל? Limited Edition Configuration, אוקיי? Okay? אתה מקבל קונפיגורציה רק לגרסה הזאת. Laser Aged Foundation Series Badge. יש כזה חותמת כזאת עשויה בלייזר, ראיתי אותה, אתה צריך ממש להתאמץ כדי לראות שהיא קיימת. פאנס, לא ביג דיל. Foundation Series Cabin Graphic, הגרפיקה היא מגניבה. 20 אינץ' סייבר ווילס, הגלגלים, ו-35 אינץ' של הטיירים, אוקיי? של הצמיגים עצמם. White Decor, זה לא סלון לבן, אבל זה כל הפאנלים מלבנים, תכף אני אראה לכם. Premium Accessories, אוקיי. Power Share Home Backup, זה חשוב מאוד, תכף אני אעבור על זה איתכם, זה באמת חשוב. Power Share Mobile Connector, אתה תוכל לטעון, יתנו לך אתגה בלטעון, מהסייבר טראק את המודל 3 שלך או כל רכב חשמלי אחר. FSD, Full Safe Drive, זה ערך של $12,000 בארצות הברית, אז זה מאוד לא קטן, זה גדול. Lifetime Premium Connectivity, בארצות הברית זה עולה מה שנקרא כישורים, כישורי פרימיום. אינטרנט, נביגיישן וכל זה, בארצות הברית זה $10 בחודש, חיסכון של $120 בשנה, ואתה מקבל את זה בחינם לכל החיים. עכשיו, אם אני קונה את זה עכשיו, או לאחר כך אני קונה את הגרסה הזאת, הגרסה של הביסט, $120,000, אוקיי, זה 3 מנועים, הייתי אומר, פחות מ... הייתי אומר בערך 500, 480 קילומטר דווח,
לצמיגים של השטח, או 520 בערך עם המצמיגים הרגילים, 2.6 שניות 0 עד 60 מייל, בוא נגיד 2.8, 0 עד 100, בערך 200 קילומטר, טאפ ספיד, 200 קמ"ש טאפ ספיד, 85 כוחות סוס וכן הלאה וכן הלאה. פה אין כל כך הרבה שינויים. אוף-רוד, לייט בר, אתה מקבל את הפס אור הזה שבא מעל הרכב, אוקיי? It's okay, it's fine. Power connector, lifetime capacity, all that's fine. Rage extender, $16,000, אבל זה אתה יכול לקנות את זה אחר כך, אתה יכול לעשות reservation היום של $500, זה יביא לך את הטווח הסופי, אבל זה ייקח שליש מהתא המטען לבערך 750 קילומטר טווח. אוקיי? פאורשר אאוטלס, אתה מקבל קבלים שתוכל לטעון רכבים אחרים, יש לך הרבה גם שקעים בתוך הרכב, והפאורשר הום בקאפ, איפה שאני גר יש הרבה הפסקות חשמל, אוקיי? אז אתה יכול לחבר את הסייברטראק, נתנו לך את כל הקבלים ואת כל ההכנה, לחבר את הסייברטראק לבית, במקרה שיש הפסקת חשמל, תוכל לעשות את זה, להפעיל את הבית, וכל זה, הנה ה-white decor, הייתי, it's fine. It's no big deal. Right? אז זה מה שנקרא הפוז. זה הדברים החיוביים. אוקיי, עכשיו הכאן, הדברים הלא חיוביים. קודם כל זה $20,000 יותר. אוקיי, אם אני אחכה חצי שנה, שנה, אחרי שימחרו כל ה-Foundation Series, זה אני, המחיר ההתחלתי יהיה $80,000. אוקיי? עכשיו, יש, כמובן לא תקבל FSD ולא זה ולא זה, אבל הרכב זה $20,000 פחות. ירידת הערך, רכבי טסלה, הערך שלהם יורד עם הזמן. כי אילן מסק מוריד מחירים, הבן אדם קצת שרות. anyway, אז אם אתה תקנה את זה ב-100,000 עכשיו, בעוד שנה זה כבר לא יהיה שווה, 100,000 בטוח, ואתה לא קבל יותר. כי כבר יהיו רכבים שיש להם ספקטים דומים ב-80,000, אוקיי? עכשיו, ב-80,000 שלו עליו כוכבית. איכות הבנייה, איכות ההרגבה של טסלה סייברטראק, אני ראיתי אותה, נגעתי בה, ישבתי בה והכל, היא תשתפר עם הזמן. היא לא מי יודע מה. עכשיו, זה נכון לכל רכבי טסלה. תמיד המודלים הבסיסיים, אין להם איכות הרכבה טובה, והם משתפרים בצורה יוצאת מן הכלל. אוקיי. אבל, בארצות הברית יש הנחה פדרלית של $7,500 בקנייה. אתה מקבל הנחה של $7,500. אז כלומר, ה-80,000 הופך להיות 72,500. אוקיי? אז זה לא 20,000 יותר אם אני קונה את זה עכשיו, זה 27,500 יותר אם אני קונה את זה עכשיו. סקרונוס, כמעט $30,000 יותר אם אני קונה את זה עכשיו. אז זה באמת, באמת הבדל עצום. עכשיו, עוד דבר, אני בחיים לא היה לי פיק-אפ טראק, אני לא, תצלטו, אני אוהב חברים קטנים. עכשיו, כבר לא, זה נוח לי, רכב גבוה, it's great. אני לא חושב שזה יהיה רכב שאני אקנה אותו ויחזיק אותו 10 שנים. מקסימום שנה, שנתיים, 3 מקסימום. עוד שנה יהיה ליסינג, והליסינג באמריקה זה מאוד זול, הליסינג. אז אפשר לחכות שנה, לעשות אותו בליס, ולשים עליו הרבה אופציות, כי זה רק בליס. את כל האופציות שאנחנו הקראנו עכשיו. אני בן אדם מאוד החלטי, עכשיו אני לא יודע מה להחליט. אשתי יודעת מה ארץ להחליט, תשכח מזה משה. אז נראה, נשען על זה כמה ימים, מה אתם חושבים? תודה שצפיתם, ניפגש מחר.